0.72. חבר רדיאני? זה אור של הכיתה קיבל ככה. זה לא משנה, זה לא חוצה את החוצה. זה שיפט. אבל זה לא יכול לצאת ככה, למה? זה לא מינוס 77, זה מינוס 76, נקודה משהו, ואז זה טוב מספיק. זה טוב מספיק, יאללה, אני הולך עם זה, גמרנו. רגע, אז לא הבנתי, יש אנשים, שתי תשובות כאילו? איזה סביות הצבת? זה חלקי זה. מה שהצבת מספיק טוב. אז אתה אומר, אם פה יש 1 נקודה, מינוס 1 נקודה, ואצלי אפשר... עומרי, הכתיב לי ככה. אני לא קטעתי את הנקודה, הוא כן, במחשבון נשאר לו עדיין הזווית המדויקת. אז בגלל שהוא לא מכר את התוצאה המדויקת, הוא קיבל את התוצאה הזאת. אתה לקחת לפי מה שכתוב על הלוח. לקחתי, עשיתי את 4.76 מינוס 78 חלקי אנס. חלקי אנס, זה אותו דבר כמו שלו. אבי, בדקתי עוד הפעם, ויצא עוד הפעם, מינוס 1.41. בדקתי עוד הפעם, מינוס 2. תראה, זה בגלל הנקודה של הזוויות שלו כתב. אבי, אין לך נכון. אבי, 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 בסוף זה השפיע, וזה השפע. עכשיו בוא נראה. להזכירכם, צריך למצוא עכשיו בקור A ו-UV. קל מאוד. אבל רק שנייה, אבל עכשיו, QAB יש לנו. אתה חושב עכשיו, אני רוצה לקרוא את הלוח, מה לא? תכתוב מהר, מה לא חושב? אבי, לנגדים אין זוויות, אז בעצם אין זווית אפס. כן, זווית אפס זה הגדוד שלהם. הגדוד זה זווית אפס. המתח עליהם, הנה, בוא תראה עכשיו. מתח יש לי אותו, זה מינוס 1.41. זה מתח מפה לפה עכשיו. מפה לפה, נכון, זה UAB. זה היו כאילו 1-0. ספציפית זה גם יהיה זה המתח על כל אחד מהנגדים. הזווית של המתח על כל אחד מהנגדים ספציפית. טוב, אני רוצה להמשיך. עכשיו בואו נעשה UA ו-UV על ידי מחלקי מתח. תימוך את השבועה הראשונה. עכשיו מצאנו כביכול את המתח על כל הצומת. בדיוק, מצאתי מפה לפה. עכשיו נחלק UA, נמצא גם UB, זה פחות זה, סלמת. אז הנה בואו נכתוב. אם אתה מתחיל עם נקודת ייחוס מסוימת, אתה לא הולך מחליף אותה. פעם אנחנו רואים, פעם אתה אומר שהאדמה זה פה, פעם אתה אומר שהאדמה זה התקרה. אתה צריך להגיד UA 0 בשבילך. למה בשבילך? גם בשבילך. אתה לא בסדר. כמה אמרתי 23 נקודה? 88. כמה זה יצא? 874. בזווית מינוס 1.41 כפול 300, פה זה 450. איפה 150 ועוד 300 יצא. 15.91. לא, למה אתה עושה זה ועוד זה? אנחנו רואים בטור, אתה לא רואה? אני רואה. חלק מתח? חלק מתח, בסדר? נכתוב לך פה. חלק מתח, תתעורר. כמה התוצאה יוצאת? 15.916 באותו זווית. זה לא מפתיע. למה זה לא מפתיע? כי... בדיוק. אין לי פה משהו שישנה את הזווית. תראה, אם היה פה סליל או קבל במקום הנגד R1, אז הייתי מקבל כבר שינוי. כל אחד דואג, מושך את זה לכיוון שלו. אבל פה... אני רואה פה כאילו נגד אחד של 450 ושהזווית עליו היא מינוס 1.41 אז גם על כל אחד מהם זאת הזווית. עשית
עשית UA שווה UR2 שווה U1. אה, חלק מטר, זה חלק מטר. שווה כאילו כל זה. בוא נעשה את אותו דבר ל-UB שווה UR4 שווה U1 אפס כפול R4 R3 ועוד R4 23.874 בזווית 21.41 4.33 זה גם הזווית אצלי 3.4 4.33 אתם מדברים ביחד, אני לא שומע אומר 4.34 אבי בעיקרון, לא יכולנו לעשות את הטיול הפוך כאילו מ-R1 ל-R3? שום. אז אפשרי לעשות מחלק מתח R1, למצוא את R1 ל-U R1 ל-R3. איך אומרים? אתה עושה קצת סלט. אתה פעם אחת בשביל המילמן אמרת שזה האדמה שלך, ועכשיו כאילו אתה תיקח את זה בתור נקודת ייחוס. אז אל תעשה סמטוח. או שאתה מחליט שזאת האדמה וזה מספר אחד, או שזה האדמה וזה, אבל אל תתחיל פעם, אל תתחיל פעם שפה האדמה, אחרי זה בשביל לעשות את המתח, תגיד שפה זה האדמה. לא שזה, זה נכון, רק אתה תסתבך קצת. אם אתה עושה עם זרמים, אם אתה עושה עם השיטה הרגילה, תמצא זרמים, אז תמצא מתח, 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 ואז תעשה רק טיול, אז אין חשיבות בכלל לאדמה, אין לנו בכלל אדמה בסיפור הזה. אבל אם התחלת עם מילמן ואתה עובד עם מחלקי מתח, התחלתי עם אדמה אחת, אתה נשאר איתה לעול מאה. לא עושה... אני בעיקרון לא יותר קל לעשות את זה, חלק זרם, כאילו למצוא את הזרם הטוטלי ונפל. שאלתי אתכם מה אתם רוצים לעשות. למה, זה יותר... לא, טוב שניסינו, אבל אני רוצה להגיד כמעט על פי את הדברים שהרבה זמן יש עסק. זה יותר מבין, לא תמצא את ה-R-total, תעשה I-total, תתחיל למצוא, תעשה מחלק זרם על הנגדים. 95% מהאנשים לא יפתרו ככה, א', אני זוכר מחלק מתח. אתם צריכים לזכור, ומי בכלל מילמן עם שימוש כזה, אני בכוונה תוכל לכם את השכל עם זה, כי הפטנט הזה להזכירכם גם טוב בשביל למצוא את אי תבני, זוכרים מה עשינו עם אי תבני? אי תבני הרופאים זה מתח בין, עוד פעם, בין שתי נקודות, וגם בהרבה מן המעגלים, זה היה עוד פעם את הקטע של מחלקי מתח, וגם בתופעות מעבר האחרון, כמעט בכל תרגיל יש שמות כמעט מילמן. אני אומר שכששואלים אותך על מתח, תשתמש במתחים. אני רוצה דרך הזרם למצוא את המתח. יפה.